ראש השנה תשע"ד. אנחנו מתארחים בירושלים בביתם המקסים והמזמין של כרמלה וציקי. הסברת לה? אווירה מקסימה. עכשיו כרגע ממש שעה לפני כניסת החג, חצי שעה. הבית נבנה ביזע, בהרבה השקעה, הרבה מחשבה. באחרונה הונחו עציצים נעים של צמחי תבלין בכל פינה וחלון, גם בחוץ בלובי של לקראת הכניסה יש עציצים מושקעים, כל מיני צמחי תבלין ופרחים יפהפיים. ואנחנו הולכים לקבל את השנה החדשה כאן בירושלים. אני בטוח שהשנה הזאת תהיה מקסימה ומדהימה ומבורכת בעזרתם של שני אנשים מקסימים אלו המארחים שלנו, שיהיו בריאים, יבורכו, אמן ואמן, הם וכל משפחתם. ואתם גם. ומה מקסים יותר לסיים את הוידאו הקצרצר הזה במה שציקי היקר מסתכל כל בוקר עם סיגריה וקפה ורואה צבעים ושואלים רצים ומסתובבים. יש כאן מרפסת גדולה ושפונה וצופה לכיוון בוא נאמר צפון מערב, וזה הנוף שנשקף מהמרפסת, כאשר ברקע אזור מנחת או מלחה. כאמור שעת דמדומים בין ארבעים, והבנייה כאן היא בעצם על מצוק ולכן היא מדורגת. אנחנו נמצאים במינוס 6 כאשר זה יורד מ-0 שזה הקו הכביש. מזג אוויר מאוד קריר ונעים, אפילו קרוב למיזוג אוויר ששמים ברכב ביום חם. ואנחנו מדברים על כאמור בראש השנה שזה תחילת ספטמבר, עדיין חם באזור מישור החוף והשפלה. אנחנו נקווה שנהנה כאן ואנחנו נשמח להיות כאן, שנעבור את החג הזה בשלום ושנקבל את השנה החדשה בשמחה ובצהלה. כאמור אי אפשר שלא להראות את החדר שאנחנו מתארחים בזכותם של ציקי וכרמלה שסידרו אותו ממש לכבודנו. המיטה מכוסה במצעים שהגיעו עם כרמלה מתאילנד, צמחי תבלין בחלק מאחורי המיטה על החלון, על עדן החלון. ושקט מאוד, אווירה נעימה וכמובן אנרגיות חיוביות וכיף להיות כאן. הכל מושקע החל מהשטיחים, דרך פרחים ועציצים למחביר, מפות יפות. ונשמר את זה בזיכרוננו. שנה טובה ומבורכת.